משוגע? כן, אני רעבה. את לא צריכה להתארגן ולצאת? לא, התבטל השיעור היום. אה, באמת? לא אמרת לי. אז עכשיו אני אומרת לך. וואה, נכנסנו חזק לגיל ההתבגרות, מה? מה הקשר לגיל ההתבגרות? מה הקשר? תאמיני לי, אני יודעת טוב מאוד על מה אני מדברת. אני יוצאת היום. בסדר. אבל תפזרי כביסות.